נשים הן הרבה פעמים קורבנות לאלימות כלכלית, לא רק בגלל הבעל ששולט להם בחשבון, אלא גם בגלל המעביד שנותן להם משכורות פחותות, גם בגלל המדינה שנותנת להם פחות זכויות, גם בגלל החברה שמעניקה להם פחות. נשים הן חלשות יותר מבחינה כלכלית, מסתכרות פחות מבחינה חברתית, ולכן הופכות להיות בקלות רבה יותר קורבנות לאלימות כלכלית. אם רוצים להציל נשים מאלימות, צריך בין השאר להושיט להם יד כלכלית, יד שנותנת להם זכויות, יד שמעניקה להם שכר, יד שמאפשרת להם ללמוד איך להתנהל לבד, יד שמאפשרת להם חיים. לפי החישוב של ארגון העבודה של האום, ייקחו 70 שנה בשביל לצמצם את הפער בשכר בין גברים לבין נשים. לפי הנתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, בישראל ייקח לנו 80 שנה בשביל לצמצם את הפער בין גברים לבין נשים. סיבות. האחת, נשים עדיין נשארות במקצועות המסורתיים, של מקצועות הטיפול, של ההוראה והאדמיניסטרציה. נשים עובדות 9 שעות בממוצע פחות בשבוע מגבר, מתוך הסיבות שהן קודם כל אמורות לטפל בילדים, בתפיסה הנורמטיבית ובבית. נשים הן הרבה פעמים עובדות קבלן, יש נתונים לזה בשיעורים הגבוהים, וסיבה נוספת שהן תמיד תעדפנה במסע ומתן, להבטיח את הביטחון התעסוקתי שלהם, והרבה פחות לעסוק כרגע במסע ומתן קשה יותר לדרישות שכר. אין זה סוד שנשים מודרות כלכלית, הן בקבלה בעבודה, הן בקידום, הן בשכר והן בהקצאת אשראי. אולם זה סוד לא ידוע ש5% מהנשים בישראל מודרות כלכלית בתוך הבית, בתוך המשפחה. נשללת מהן הגישה למקורות כלכליים משפחתיים, וכתוצאה מכך הן לא יכולות להקים עסק משפחתי. להקים עסק חדש, לעסוק ביזמות. אולם יזמות נשים היא אחת הדרכים החשובות ביותר להילחם בהדרה כלכלית. אנו קוראים לכם לבוא ולהצביע ברגליים, להשתתף בכנס שאנחנו מקיימים בקרוב בקריאה האקדמית אונו, שיעסוק בהדרה כלכלית נגד נשים וכיצד אנחנו מתכוונים להילחם בה.